עם ישראל חי גם מתחת למים עם בנות הים. בואו תצטרפו אל יום הצילומים הקסום שעשינו באחד המקומות הכי יפים בארץ לצילום תת-מימי. הכל התחיל כשעשינו מסע קסום, קצת יחפות, בגבעות ותלאות כדי להגיע לאחת הנקודות הקסומות בארץ. דש לציפורים, והנה מתחילים. אז אנחנו באנו ליום צילומים עם אילן המעולה, צלמת תת-מימי, ויש לנו פה את ליה עם סנפיר הסיליקון שלה, את חן עם סנפיר העילית שלה, ואני עם פינפן, כי אני בן אדם שאוהב שנוח לו. ככה זה שליה מסנג'רת את הצלם לקחת לו את הסנפיר. אז עכשיו כשאילן סוחב את הסנפיר 15 קילו של ליה, סנפירי סיליקון כבוד, אנחנו מתקדמים עוד קצת וכמעט הגענו לעבר הנקודה. עם נוף מדהים של ים קסום ורגוע, מצאנו את המערה הכחולה. ככה זה נראה לפני שנכנסנו למערה. שלום לצל, מבט על הנוף ועל המערה, ושוב שלום. הסנפיר בלי ליה פשוט נראה כמו בת ים מתה. חן הביאה את הדגל ישראל ענק כדי שנצטלם איתו והצליחה לרדת בלי להיפצע. כל הכבוד חן. לליה היה קצת יותר קשה, אבל כולנו ירדנו למטה בלי פגע בסוף. הצלחה גדולה. המערה ממש הייתה יפהפייה ונראתה כאילו היא נלקחה מהסדרה H2O, או בנות הים של מאקו למי שמכיר. ואז התחלנו אחת. אילן צילם בהתחלה את חן ואז את ליה ואז אותי, כל אחת בנפרד. ואז הצטלמנו גם ביחד. היינו צריכות לחכות אחת לשנייה, אבל זה היה כל כך יפה שפשוט אהבתי לעמוד ולהסתכל על הכל. למזלנו הרב נפלנו על יום יפהפה. המים היו נעימים בטירוף ובחוץ חמים ונעים. מדי פעם הגיע גל שהפך אותנו קצת, אבל סך הכל היינו ממש בסדר. ואני הייתי בעננים. מה? אני באה. עשינו גם קצת תמונות ביחד, אבל אפילו בנות ים מתעייפות לפעמים, וזה מה שקרה לחן בסוף. חן רוצה להיות עם בני האדם, היא רוצה ללך על רגליים, כי נמאס לה להיות כבר בסנפיר, כי זה לא קל כמו שזה נראה, יש יתושים וסרטנים פה, ויום אחד היא תהיה שוב בדדה. ובסוף ככה זה נראה מתחת למים.